איך מודדים הצלחה? שמישהו יספר לי, איך מודדים הצלחה? ילד שהלך ועשה מבחן בבית הספר והביא תוצאה של 60, הוא הצליח או נכשל? מספיק. ופחות מזה, כמעט מספיק. ופחות מזה, מסתיק. אני שואל אתכם, הוא הביא 30 תוצאה, הוא הצליח או לא? בוודאי שכן, הוא הצליח 30%. מה עם ה-70? לא מעניין אותי. הצלחת 30, בזה אני צריך לרומם אותך. כל הכבוד, הצלחת 30%, סימן שאתה יכול. תמשיך הלאה. תעודד אותו. העידוד, המילה עידוד משורש המילה עוד. אתה רוצה שהוא יעשה עוד? תעודד אותו. כל הכבוד, הצלחת 30, סימן שאתה יכול גם 40. תמשיך. פעם הבא 40, הנה, אתה רואה? עלית ב-10%. 10% זה המון. פעם הבא 60. וואו, עלית ב-20, מכה אחת. פתאום הוא הולך ומביא לך 80 ו-90 וגם 100. כי הצלחה רבותיי לא נמדדת לפי 100%. זה שטויות למדוד ככה הצלחה. יש כאלה, בואי נאו הכל או כלום, תפסיק בלבל לי את המוח. אני אשאל אותך שאלה, תגיד, אתה אומר לי הוא הכל או כלום, אני אומר למישהו, למה אתה לא חוזר בתשובה? עזוב, מה אני עושה, צחוק מעצמי? מה, מצד אחד אני לא שומר שבת, מצד שני אני הולך לשיעור. מצד שלישי אני מניח תפילין ולא שומר שבת. איך אמר לי מישהו? כבוד הרב, חיית הרב, באמא שלך. באמא שלך, כבוד הרב, תגיד לי, זה אוכל אם אני מניח תפילין ואני לא שומר שבת? מותר לי בכלל להניח, אני תמה, לא? אחד אמר לי, הרב, אתמול בלילה הייתי עם אישה, עשיתי עבירה, זה אוכל שאני אניח תפילין? מה זה אוכל? זה נושך, זה לא אוכל. מה אתה מבלבל את המוח? מה קשור העבירה למצווה? תקיים מצוות, מה אתה מבלבל את השכל? אחד יגיד לי, אשתו, אשתי, תראי, ההוצאות שלנו בחודש זה 7,000, אני מביא רק 6. זה אוכל שאני אלך לעבודה? חבל, אני לא אלך בכלל, בשביל מה? לא צריך, אני לא מביא 7, אז בוא נשאר בלי כלום. תגיד, אתה מטומטם? לך תביא את 6, נגרד עוד 1,000, לא יודע. מה, נשאר עם לשון בחוץ? איזה מין שטויות אלה? איזה מין מדידה מטופשת זו? איזה מין שטויות אלה, רבותיי, אנחנו עובדים בלי שכל. להתחיל לחשוב נכון? רבותיי, להתחיל לחשוב נכון. להתחיל לחשוב נכון. לדעת להוציא הוצאה נכונה בבית זה חצי פרנסה. לדעת לחשוב נכון בעבודת השם זה שכל טוב לכל עושיהם. למי יש שכל טוב? לכל עושיהם. למי שעושה? למה אתה עושה? למה אתה עושה? כי יש לי שכל טוב. מה השכל טוב אומר? השכל הרע מה אומר? לא כדאי, עזוב, מה אתה עושה? אתה מילא דפוק, אתה... אין במילא. כל השם בכוחך לעשות עשה, אומר שלמה המלך. סע, מה אתה מסוגל לעשות עשה? צדקה, תן צדקה. אתה יכול לשים ציצית? איך אמר לי פעם מישהו? הרב, מה זה רציני, אתה רציני? פעם... היה ביהוד ביום שלישי לפני איזה אולי משהו כמו 5-6 שנים. יום שלישי יש לי שיעור ביהוד שנים, זה השיעור הראשון שלי. זה השיעור הכי קבוע, הכי ראשון שלי, ששם התחלתי למעשה. אז יום חמישי לפני, שלישי לפני 5 או 6 שנים, משהו כזה, אני אמרתי בשיעור, זה היה לפני ככה משהו כמו, בוא נאמר, תחילת חודש אלול או שבוע לאחר מכן. אמרתי להם, רבותיי, קבלה קטנה יכולה להציל אותנו ביום הדין ממחלות, מתאונה לשנה הבאה. היום שמעתי איזה מקרים אני שומע, אתם יודעים כמה קשה להיות איש ציבור, כמה קשה להיות רב. אתה יודע איזה מקרים שולחים לך בטלפון, הרב, זה קרה ככה. היום שלחו לי, הרב, מה קרה? קשרה אליי מישהי, ילד בשם זוהר בן גלית. ילד, הטפלת טיפלה בו, שם אותו באמבטיה בן שנה, שעזבה אותו הלכה, הילד טבע באמבטיה. עכשיו הוא מצב שלא פשוט בבית חולים. לא פשוט בשביל בני אדם, לקשור לך הכי פשוט, בזרח שבזכות השיעור הזה לרפואה שלמה. אבל תראו איזה פחד, תראו איזה פחד, רבותיי, זה יכול להימנע. קבלה קטנה של תורה שנראית שמיים, זה איננו, זה איננו. רבותיי, חז"ל אומרים מסכת ברכות, ובני רשף יגביאו עוף. אתם יודעים מה זה? כל העוסק בתורה, אפילו מזיקים בדלים הימנו. אתם יודעים מה זה מזיקים? מלאכי חבלה, שדים, רוחות, רוצים לקרוע אותך, עוזבים אותך. שנאמר, מה זה? ובני רשף יגביאו עוף. בני רשף... מי זה בני רשף? זה מזיקים, זה שדים, שנאמר, ולחומי רשף וכתב מרירי, זה שדים, זה רוחות. יגביאו עוף ואין עוף אל התורה שנאמר, תעיף עיניך בו ועינינו. נורא והיום. עוד קצת קבלות, עוד קצת תורה. אתה מציל את עצמך, את המשפחה שלך מצרות. נתנת, הייתי בשיעור, דפקו אותי, תאמין לי, לא מספיק באתי לשיעור, הפסדתי את המשחק. וואלה, באו, תפרו אותי גם בורת קבע 100 שקל, אח שלי. תאמין לי, אני אומר לך, הדתיים האלה, אח שלי, תפרו אותך. כשאתה תגיע לשמיים, אתה תגיד, חבל, לא תפרו אותי ב-500, כי זה היחידי שנשאר לי. זה מה שנשאר לי לעולם הבא. זה, אם אתה תראה כמה זה הציל אותך בחיים, צדקה תציל ממוות, פה הבן שלך חס ושלום, צריך לקבל ככה, והאישה, והילד, וכל זה מהצדקה הקטנה הזאת. זרעו לכם צדקה וקיצרו לפי חסד. אתה עושה חשבונות. מה אתה עושה? האלוהים עשה את האדם ישר, והם ביקשו חשבונות רבים. מה אתה מקשקש בשכל? סע! סע, תפחד! אל תפחד, רבותיי, שומר מצווה לא ידע דבר רע. שומר מצווה לא ידע, אין מציאות.
אז עוד קצת ועוד קצת. אז אני לא מודד את עצמי לפי מעט האחוז.